לומדים ליקוטי מוהר"ן? איך לומדים ליקוטי מוהר"ן? אז בעיקרון, אני לא יכול לדעת את התשובה לאיך לומדים ליקוטי מוהר"ן, כאילו ספציפית, כי זה נכון, איך לומדים ליקוטי מוהר"ן כמו שלומדים כל טקסט. עכשיו בואו נסביר את השאלה, איך בעצם אנחנו לומדים ליקוטי מוהר"ן, או במילים אחרות, איך אנחנו מנתחים סרט בטלוויזיה או כל דבר. ובהמשך לזה שאתה שאלת אותי, מישהו שאל אותי איך, שמישהו שואל שאלה, איך אני ישר יודע מה הוא רצה לשאול, למרות שהוא לא שאל. נכון? גם זה הרבה פעמים מישהו כאילו ממש אומר, אני יודע שהוא רוצה לשאול את זה, אני יודע את התשובה עכשיו. איך זה עובד? הרעיון הוא שכל הרעיונות בעולם, יש להם מבנה מסוים. יש structure, מבנה, היררכיה של רעיונות. כאילו יש לנו, נגיד לדוגמה, את האחד, שבנו מתפצל... כן, לא, יש מבנה, לא, לא אלגוריתם, מבנה. כן, אלגוריתם זה, זה תרשים זרימה, זה משהו אחר. האלגוריתם הוא התרשים איך פותרים את השאלה. אוקיי. אבל קודם כל יש מבנה. מבנה נתונים. המידע מסודר, כל המידע בעולם מסודר במבנים מסוימים. אוקיי? עכשיו, ברגע שנגיד לדוגמה, אנחנו קוראים תורה נגיד בליקוטי מוהר"ן. נגיד הוא ביקש ממני, בוא נקרא בליקוטי מוהר"ן תורה שנקראת חותם בתוך חותם. עכשיו, לצורך העניין, אני חושב שאין לי מושג מה זה חותם בתוך חותם של רבי נחמן. אז איך אני יכול לפרש לו, איך אני יכול לפרש את החותם בתוך חותם? אז מה אני עושה? לוקח את הטקסט, קודם כל כטקסט, לפני שאנחנו הולכים לבדוק מה מרומז שם, מה מלובש שם, קודם כל לוקחים את הטקסט, ולוקחים נייר ורושמים, חותם בתוך חותם. אז אתה נגיד רושם שיש שני חותם. מה ידוע לנו? שיש שתי ישויות שהן חותם. אחר כך כתוב לך, יש חותם שהוא גם בתוך, אז אתה מבין שיש מערכת יחסים שמשהו בתוך משהו. אחר כך הוא אומר לך שאחד נקרא רגליים, אחד נקרא ידיים. בקיצור, צריך להתחיל לסדר סכמה בנייר, ואז הוא אומר לך, והתחתון משפיע על העליון. אוקיי, אז יש לנו יחס כזה. ואז קודם כל אתה צריך, להבין בפשוטו, מה הכוונה בפשוטו. כאילו, את מה שהוא אמר, את הטקסט, מה הוא בעצם אמר בפשוטו? שכח את ה... אז כפשוטו, איפה דמיין חותם, דמיין עוד חותם, דמיין את הדבר. עכשיו, אחרי שבעצם הפשטת אותו, כאילו יש כוח כזה, אינטראקציה כזאת... כמו שעשינו בחדשות. עכשיו תנסה לראות מה הנמשל שלו. אוקיי, עכשיו מה זה אומר? זה אומר שכאשר נגיד אתה לוקח, נגיד לדוגמה, נגיד שאנחנו רואים בטלוויזיה, נגיד אריה טורף נמר. לא, סתם, טורף פיל. יש שם איזו אינטראקציה. איך הוא צד אותו, איך זה, איך זה, איך זה. עכשיו, אז איך אנחנו מבינים מה זה מדבר עלינו? אז קודם כל אתה צריך להפשיט את הדבר. מה ראינו? נגיד שאריה טורף פיל, דוגמה. אז מה ראינו? אתה יכול להגיד אריה טורף פיל. אתה יכול להגיד ראינו כוח אחד שמתגבר על כוח אחר, לדוגמה. עכשיו אתה אומר, אוקיי, הוא מתגבר עליו והוא גם יותר חזק ממנו, והוא החלש. הוא מתגבר עליו בצורה מסוימת. ואז אתה מתחיל להתייחס למציאות, במקום להתייחס לזה כאל אריה טורף פיל, אתה מתייחס לזה בצורה יותר מופשטת. מה זאת אומרת בצורה מופשטת? אתה מפשיט את הלבוש של הדבר ומסתכל על הפנימיות שלו. הבנת? ואז אחר כך אתה מחפש איפה אצלי יש איזה כוח חזק שמתגבר על כוח חלש וכל שאר הסיפור. עצם זה שאתה... זאת אומרת, זה תמיד ככה, אין טריק אחר. אתה חייב לקחת את הטקסט, את הדבר, קודם כל להבין אותו כפשוטו, מה אמר בפשוטו, מה התכוון, אחרי שהבנת אותו בפשוטו, כאילו אם לא הבנת את הפשט, מה קרה בפשוטו, איך תבין מה זה מרמז. אז קודם כל צריך להבין את הפשט, מה כתוב? כי לפעמים גם את הפשט זה מורכב, יש רעיונות מורכבים. זהו, כאילו חותם בתוך חותם, הפשט עצמו זה, מה זאת אומרת, כוח בתוך כוח. תביא לי את הספר. אז זה חותם לך. בוא אני אתן לכם דוגמה. בוא נגיד ניקח את זה ספציפי, אוקיי? בוא ניקח את זה ספציפי. מה כתוב פה? כתוב פה ככה. רבי נחמן אומר, דע שיש חותם. תדע לך שיש דבר כזה שהוא חותם. בסדר? חותם. פומפה. חותמת. כן, חותם. עכשיו, רבי נחמן אומר, ויש חותם בתוך חותם. אבל תדע לך שזה כמו שיש לך חותמת ובתוכו יש עוד חותמת. זה כמו כאילו חותמת בתוך חותמת. זה מה שכתוב, יש חותם עד כאן, זה מה שכתוב, נכון? זה חותם. זה חותם אחד שהוא בעצם יש בתוכו שניים. זה מה שכתוב. זה חותם אחד בעצם. זה חותם אחד לא, שיש בתוכו שניים. אבל יכול להיות לך חותמת, שיש בתוכו עוד חותמת. נכון, נכון. אבל אף על פי כן יש שתיים, כי יכול להיות להגיד ששני צבעים. זה כמו בתוך הפתעה.
כזה, כן. עכשיו שנייה. רבי נחמן אומר, חותם הוא, כי יש מוכחי הדור והם בחינת רגליים. ונקראים רגליים על שם להם לימודי השם, שלומדים כביכול את אלוהים, שנותנים לו עצות. והם הולכים בשליחותו, להוכחם על הגזרה, השם יתברך. ועל שם זה נקראים בחינת רגליים, על שם העצה. עכשיו תסתכלו משהו במבנה של הטקסט. רבי נחמן אמר ככה, יש, הוא קודם כל אמר שיש חותם, ואחר כך אמר שיש חותם בתוך חותם. בסדר? עכשיו, מה זה אומר לנו? עכשיו, מה שאני מעניין אותי פה, שתראו איך מנתחים טקסט. כאילו, לא אכפת לי מה, לא מעניין מה, כאילו, שאלה איך אני אמור, איך לגשת. עכשיו, תסתכלו. רבי נחמן אומר, יש מוכחי הדור, יש כאילו אנשים שמוכחים את הדור, מלמדים אותו, והם בחינת רגליים, והם נחשבים לרגליים. כאילו, אם בגוף האדם יש רגליים, ידיים, ראש, אז אלה שמוכחים, אלה שמלמדים אנשים, נגיד, אני לדוגמה, זה נקרא רגליים. למה רגליים? אז רבי נחמן אומר, שכאילו בגלל שהם הולכים ברגליים ללמד אנשים, לכן הם נחשבים רגליים. אבל צריך לשים לב שכשמנסים לנתח את הטקסט, לא צריך עכשיו להסתכל למה הם נקראים רגליים, כי הלמה הם נקראים רגליים זה כבר השכה מהמבנה. זה כאילו הסבר למה הם נקראים רגליים בגלל ש... וצריך לשים לב שזה לא העיקר, אנחנו עכשיו מנסים להבין את החותם בתוך חותם, כאילו לא... כי הוא בתוך זה הוא פתאום מעביר לך נושא, הוא אומר לך, למה נקראים רגליים? על שם ש... עכשיו, איך שהוא התחיל להגיד למה נקראים רגליים? זה כאילו כבר שיחה חדשה. אבל אנחנו... זה כאילו כזה, כי אני מתפזר שם באמת תמיד. נכון, אתה פתאום עובר נושא ושכחת איך זה הגענו לפה, נכון, עכשיו. ואז הוא מתחיל להסביר לך שהם לומדים את זה וכו' וכו'. עכשיו, ומה רבי נחמן אומר? אז בקיצור, זה כאילו היה כמו בסוגריים. למה קוראים להם רגליים? כי. אבל זה לא מעניין אותנו. שם הוא אומר, וכשהשם יתברך גוזר גזר דין בעולם, והדין הוא תורה, וחמץ עם לימודי השם, הוא מתייעץ איתם ומגלה להם את הדין תורה שנגזר על הדור, והם מכסים את הדין תורה וחותמים אותו, מבחינת מעין חתום. אוקיי. מה זה אומר? אז הוא בעצם מנסה פה, אני מסתכל בעיניים, הוא בעצם מנסה להסביר למה כל הפסקה הראשונה, יש פה פסקה ארוכה עם מלא דברים, שכל מה שהיא מנסה בעצם להסביר, זה למה אלה שהולכים להוכיח במרכאות אנשים, למה הם נחשבים לחותם. ומה הוא הסביר למה הם נחשבים לחותם? כאילו, אבל, זה, אבל הרעיון הזה שהם נחשבים לחותם, יש פה מלא הסברים על זה. למה הם נחשבים לחותם? רבי נחמן אומר, כי מה זה חותם? חותם זה מלשון חותמת, שכאילו הרבה פעמים החותם הוא בעצם שוק של הסתרה. להחתים ולהסתיר, מה זאת אומרת? נגיד שיש לך חותמת, אתה כאילו נגיד מסתיר את ה... מתי הוא משתמשים בחותמות? אם יש לך מכתב, אתה שם חותמת כדי שידעו שלא פתחו אותו. אז זאת אומרת שרבי נחמן אומר לך שחותם זה אנלוגיה להסתרה. עכשיו, מה רבי נחמן אומר? רבי נחמן אומר, למה אלה שמוכחים את הדור נחשבים חותם? כמו בעצם הוא מדבר על הסתרה בתוך הסתרה? לא, לא, שנייה, כי... לא, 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 עוד לא הגענו לזה. הוא אומר, מי שמוכיח אנשים אחרים, הוא נחשב חותם. למה חותם? כי הוא מסתיר. מה הוא מסתיר? אבל במובן החיובי. יש פה טקסט ארוך. הוא מסביר שהם מסתירים, הם מסתירים את הגזר דין. מה זאת אומרת? שבעצם, נגיד לדוגמה, אתה שואל אותי שאלה, לדוגמה, עכשיו, אתה בעצם שואל אותי משהו אחר, ואתה שואל אותי את זה באמצעות השאלה הזאת. אז קודם כל, אז מה אני עושה כביכול? אני חותם את התשובה. מה זאת אומרת חותם את התשובה? אני נותן לך תשובה לשאלה שלך, אבל בצורה מוסתרת. תסתכל, אתה שאל... התשובה הגלויה שלו או לתשובה המוסתרת? הוא שאל שאלה. שאל שאלה, בן אדם שואל אותך שאלה. עכשיו, כשהוא שואל אותך שאלה, בעצם בתוכה יש משהו אחר שמציק לו בכלל. אוקיי. אני השאלה נסתרת. שאלה פנימית, כמו הבחורה אתמול. יש לו שאלה פנימית עכשיו. היא רוצה לשאול אותך משהו אחר בכלל. עכשיו, כשאני נגיד עונה לה, אני עונה לתשובה למה שהיא באמת רצתה לשאול, אבל אני לא עונה לה ישירות, אני עונה לזה בצורה מוסתרת. אני כאילו חותם את זה מסתיר, ונותן לה את התשובה בצורה מוסתרת. אז לכן, אתה מבין? כאילו, כשעכשיו אנחנו מדברים בעצם, אני נותן לך שכל שאיתו אתה תבין משהו אחר בכלל. אז זה כאילו מוסתר, כי אני כאילו עוטף לך את זה במשהו, ואתה בעצם נותן לך משהו אחר בכלל. עכשיו, אז מה רבי נחמן אומר? הם מכסים את הדין תורה וחותמים אותו. אז הוא מסביר, בשעת מוסר, בקיצור, מסביר פה אנלוגיות מסוימות. עכשיו הוא אומר, עכשיו, אז זאת אומרת, הבנו מה הבנו?
הבנו שיש שני חותמות, עד כאן מה הבנו? כי יש פה מלא הסברים, אבל מה שאני בא להגיד, צריך להתרכז תמיד בעיקר. כשמתחים טקסט, צריך לראות מה העיקר שלו. כי כל פסקה א', כל מה שהיא עושה זה מסבירה, למה מוכרחי הדור נקראים חותם. אבל אנחנו, לפני שאנחנו נכנסים למה נקראים חותם, קודם כל בוא נבין, קודם כל בוא נראה את זה מצויר בראש בצורה מסודרת. אז מה הוא אומר? אז בוא נתחיל מההתחלה. יש חותם, חותמת, ויש חותמת בתוך חותמת. ומה הוא אמר? החותמת הראשונה זה אלה שמוכרחים את הדור, שהם נחשבים לרגליים. עכשיו בוא נקפוץ לפסקה ב'. ויש חותם שהוא למעלה מזה החותם. יש בהיררכיה שתי חותמות, ויש חותם שהוא עליון. מה החותם העליון? היינו בחינות ידיים המקבלים מוסר מאלו המוכרחים, בבחינת ביד כל אדם יחתום, והידיים זה בחינת אמונה שנתקבל בה מוסר. וזה, אוקיי, מה רבי נחמן אומר? רבי נחמן אומר שיש פה שני סוגי חותמות. מה נמצא מעל מה? הידיים נמצאות מעל הרגליים. ידיים, רגליים. רבי נחמן אומר שיש, האם אלה שמוכיחים אותך נחשבים לרגליים, אז הצורה שבה אתה מקבל את השכל היא נחשבת לידיים. כאילו אתה מקבל בידיים את השכל שכאילו החכם בא אליך ללמד אותך, זה נקרא רגליים, ואז אתה צריך לפתוח את הידיים כדי לקבל את מה שהוא מלמד אותך. עכשיו, מה רבי נחמן אומר? רבי נחמן אומר, החותם הזה צריך שמירה יתרה שלא יתקלקל, שלא יתקלקל לאמונה. כי כשחס ושלום יתקלקל החותם החיצון, אז יוכלו להתקרב לחותם הפנימי, ויקלקלו החותם הפנימי על ידי קלקול החותם החיצון שהוא האמונה. וכשחס ושלום מתקלקל זה החותם הידיים, נעשה מזה כפירות שיפך האמונה ונעשה אמונות כוסביות. אוקיי. אז פה יש עוד הסבר ארוך. עכשיו תסתכלו. מה אנחנו בעצם מבינים פה? אז בואו נדלג כבר על כל הטקסט, בואו נראה מה הבנו פה. מה רבי נחמן אומר? רבי נחמן אומר, סתכל, יש לנו חותם בתוך חותם, אבל פה זה כנראה משהו אחר הוא התכוון. התכוון להגיד שיש לך כאילו חומה, שבתוכה יש עוד חומה. שתי חומות, והוא אומר שאם החיצונית תתקלקל, זה יהרוס את החומה הפנימית ויהיה כפירות, יהיה אפיקורסות. והחומה החיצונית, מה זה החומה החיצונית? החומה החיצונית זה אמונה. החומה החיצונית, קודם כל מה כתוב, רבי נחמן אומר, החותם החיצוני הוא אמונה, חותם הכוונה כאילו מגן עליך כזה, אוקיי? הוא אמונה, והחותם הפנימי, שהוא הידיים, והחותם הפנימי הוא החכמים או מה שזה לא יהיה, אבל הוא אומר, אם יתקלקל מה שחשוב פה, החותם החיצוני צריך שמירה יתרה שלא יתקלקל, שלא תתקלקל לאמונה, כי אם תתקלקל החיצון, ירסו את החותם הפנימי ויהיה כפירות. עכשיו, מה אנחנו מבינים מפה? אז יש פה איזה חומה, שהיא כביכול היא מגנה על החומה הפנימית. נכון, אז רגע, זאת אומרת, שיש לנו פה תהליך כזה, יש לנו בעצם שני מעגלים.